שלום, אני שירי כץ, מורה לבלט קלאסי, רכזת מגמת מחול. היום באנו לעשות שיעור בלט, רמת בינוניים. נעבוד רוב השיעור לקראת פירואטים, שנעשה אותם אחרי זה באמצע. אוקיי, כל מה שאתם צריכים, בקבוק מים, כיסא, שיהיה לכם במקום בר, נעלה בלט או גרביים, ובואו נתחיל. אנחנו מתחילים בחימום מול הבר. יש לנו כרית, להחליף, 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 8 פעמים. פליה, פורסט, ארץ' רלווה, לרדת, ומעגל של הראש לצד ימין, מיד פותחים לעמידה הראשונה. מתחילים עם רגל שמאל, מחליפים 8 החלפות, פליה, פורסט, ארץ' ומעגל של הראש לצד שמאל. ממשיכים, טונדו הצידה. טרנין, פליה, לשים לב שאנחנו משאירים טרנת ברגל עמידה. פליה, פור דברה. 6, 7, 8, אותו דבר עם רגל שמאל. טרנין, טרן אאוט. פליה, פור דברה הצידה. 6, 7, 8. תנדו קדימה, פליה, אחורה, פליה, הצידה. פליה, פורסט ארץ', יד למעלה, לקמברה. חוזרים. מוצאים את הסנטר, ומתחילים עם שמאל, טונדו, פליה, הצידה, פליה, פורס ארץ' רלווה, יד למעלה, לקמברה, ולמצוא את הבלנס, לנשום. אז קודם כל כפות רגליים, פורס ארץ' ומעגל של הראש. נתחיל. גב ארוך, כפות רגליים פרוסות על הרצפה. כרית, להחליף, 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 פליה פורסט ארץ' ומעגל של הראש לצד ימין ופותחים ראשונה, אותו דבר מתחילים מרגל שמאל, 8 החלפות. אפ, להישאר במרכז, לא מעבירים משקל מרגל לרגל, רק נשארים במרכז. פורסט ארץ' ומעגל של הראש לצד שמאל. טונדו אין אאוט, הצידה. פליה טרן אין, לשמור על הטרן אאוט. ופור דברה הצידה, כל הדרך. רגל שמאל. אפ, פליה. ופור דברה. טונדו, קדימה לפליה. אחורה. הצידה. לגלגל כפות רגליים ולעלות לקמברה. לעזוב את הבר, לרדת רגל שמאל, טונדו, קדימה. וכפות רגליים לרלווה, יד שמאל למעלה, לקמברה. ולעמוד בלנס. תודה, לרדת לאט, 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 לאט. מצוין, תודה רבה. עכשיו אנחנו נמשיך הלאה. לפליה. עמידה ראשונה, 7, 8, תעשו איתי. ופליה, 1. ורלווה, לרדת. אוקיי, תסתכלו מה התרגיל. 6, 7, 8, פור דברה. קדימה, לעלות. 4, רלווה. 6, ושנייה. אז יש לנו דמי 1, רלווה 1, וגרן פליה. פור דברה הצידה, רלווה לעזוב את הבר. לרביעית.
דמי אחד, רלווה אחד, גרן פליה, פור דברה מהבר, ידיים דרך ראשונה ולעלות לארבסק, לשמור משקל באמצע. לחמישית, דמי, רלווה, גרן פליה, ופור דברה מסביב, כל הדרך. עולים לסוסו, ואז נעשה צד שני. בבקשה. פליה, יד נושמת. רלווה, להסתכל רחוק. להשאיר את הכתפיים מעל האגן. פור דברה, רחוק קדימה. רלווה, בלנס, ולשנייה. דמי אחד. רלווה אחד. גרן פליה, ברכיים ממש הצידה. אל הבר. אנד אפ לעמוד. ורבית. דמי. רלווה. גרן פליה. אפ למעלה. ידיים דרך ראשונה לארבסק, רלווה ובאמצע בדיוק. לרדת חמישית. דמי. רלווה. גרן פליה. פור דברה מסביב. ועומדים סוסו בלנס. מעולה. נעשה אותו דבר לצד שני. מידה ראשונה. דמי. רלווה. גרן פליה. פור דברה, קדימה, רחוק. רלווה בלנס. ולרדת. שנייה. דמי. רלווה. גרן פליה. אל הבר. אנד אפ. לרבית. לנשום למעלה ולרדת בשליטה, ברכיים נמסות הצידה. ידיים ארוכות ארוכות. ולנשום למעלה, לרדת. דאון, רח רח הפליה, אפ, גרן פליה, ומסביב, ולסוסו, למצוא את המרכז, גב ארוך, ברכיים מתוחות, ולסיים. טוב מאוד. עוברים לעמידה הראשונה, תונדו. יש לנו קדימה ואחורה, קדימה ואחורה, חמישה לרון דז'אם. ארבעה, תונדו הצידה, שלוש. ארבע, מעבירים משקל ופסה. ממש מטפס למעלה, לחשוב על הטרנאוט, רגל עמידה ישרה. לסגור אותו דבר, אנדדן. שתיים, שלוש, ארבע.
50 מתחיל את הרון דה ז'אם. 4 הצידה. עשה. לסגור ומיד מסתובבים לצד שני כדי להמשיך ברצף. אז יש לנו 5 קלושים לרון דה ז'אם. 4 טונדו הצידה ורגל פנימית פסה, אותו דבר אנדדן. בבקשה. קדימה. אחורה. לא לשכוח להשתמש בגוף. לצמוח למעלה עם הרון דה ז'אם. הצידה 4, לחמם כפות רגליים טוב טוב. ופסה. מאחור. יד נושמת גם כשהיא הצידה. 4 הצידה. כל פעם לסגור לראשונה, עקב לרצפה, פסה. סוגרים, סותנו, ממשיכים. רון דה ז'אם, לצמוח למעלה. 4 טונדו הצידה. ופס, רגל פנימית. ומאחור. ואפ. 4 הצידה. ופס, רגל פנימית. לסגור. סו. תנו. מעולה. טונדו נוסף מחמישית. אנחנו עושים 3 קדימה, לעבור. 3 אחורה, לעבור. און קווה, 2, 3, 4 ועוד 3 הצידה לפליה. שימו לב שכל פעם אתם סוגרים לחמישית טובה, עם שני עקבים על הרצפה, עם טרן אאוט ואון קווה, ועוד 3 הצידה, ליה, רלה ופסה, בלנס, ואחרי זה צד שני. בבקשה, 3 טונדו קדימה. לעבור, אחורה, און קווה. הצידה, לפליה, לעבור, און קווה, עוד 3, מנסה מיד סותנו לצד שני, ואחורה, און קווה, עוד 3, כל פעם חמישית יפה, אחורה. פליה, לסיים. מצוין, יופי. עכשיו בז'טה אנחנו נעשה בלנס בפסה. אז יש לנו, אנחנו רוצים לחמם את כל הרגל, אז יש לנו ז'טה, חד, פדה, שובל, אנווה, לופה, ז'טה, פיקה, הצידה, פדה, שובל, אנווה, לופה, ז'טה, פיקה, רגל פנימית, 4 ז'טה ארבסק, וקלוש, קלוש, קלוש, לסגור אותו דבר אנדדן, 1 ז'טה, 1 פדה, שובל, 1 אנווה, לופה, ז'טה, פיקה, הצידה, פדה שובל, אנווה לופה, ז'טה פיקה, רגל פנימית, 4 ז'טה, וקלוש, קלוש, קלוש, פליה, ועכשיו נעשה את הפסה בלנס, ונעמוד ונעבור לצד שני. בבקשה, ז'טה פדה שובל, אנווה לופה. ז'טה פדה שובל, אנווה לופה, ופיקה, הצידה. 4 אחורה רגל פנימית. קלוש. הכל אנדדן. ז'טה, פדה שובל, אנ ולופה. שימו לב שאתם שומרים על הטרן אאוט שלכם בכל התנועות.
פנימית, ארבע קדימה. ופליירל ופסה. למצוא את הסנטר, לעזוב את הבר. יופי. ועכשיו נעבור לצד שני. מידה חמישית. ז'טה, פעד לשובל. אנבלופה, פיקה. הצידה, אותו דבר. ארבע אחורה. וקלושים. הכל אנדדן. פעד לשובל, אנבלופה ופיקה. הצידה, ז'טה. פנימית ארבעה. ו... פלייר אל ופסה. לעמוד. ולסגור. כל הכבוד, יפה מאוד. אנחנו ממשיכים, הכל ברצף. זה טוב מאוד בשביל הכושר. עכשיו ארון דה ז'אם, הוא יסתובב מסביב, שימו לב. הכנה 7 ו-8. יש לנו שני רונדים רגילים. שניים מהירים ועוד אחד. עוזבים את הבר. רבע סיבוב, רבע סיבוב, רבע סיבוב, סליחה, ורבע סיבוב. כל פעם אני מסתובבת על הקרית. אוקיי? אחד על פליה. אחד באוויר. מפליה אטיטיוד כל הדרך הצידה לפליה ופוינט הכל אנדדן. שני רונדים, שניים מהירים ועוד אחד. עזבתי. אנדדן, רבע סיבוב, רבע סיבוב, רבע סיבוב, רבע סיבוב. ארבעה רבעים. רון דה ז'אם אחד על פליה. רון דה ז'אם אחד אונלר. ומאטיטיוד למטה. לפתוח את הברך, מעגל גדול, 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 פליה, ולעבור קדימה. פור דה ברה לאנץ' עד למטה, וקמברי אחורה. פור דה ברה קדימה, וקמברי אחורה. ויש לנו פליה, רלה ופסה, והפעם הבלנס הוא עם פסה אחורה, ידיים בחמישית. אז יש לנו שני רונדים רגילים, שניים מהירים ועוד אחד. ארבעה רבעים שמסתובבים. אנדאור, רונד על פליה, רונד אונלר, ומאטיטיוד כל הדרך לאטיטיוד. כל אנדדן ופור דה ברה בסוף, תעקבו אחריי. בבקשה. שני רונד. שניים מהירים ועוד אחד. עוזבים את הבר, מסתובבים רבע. עוד רבע, עוד רבע, שימו לב לא להיתקע בכיסא, פליה, אפ, אונלר, פליה אטיטיוד, למתוח כל הדרך, אנדדן, שניים, עוד שניים מהירים, ואל הבר, פנימה, רגל עמידה כל הזמן בטרנאוט, מסתובבת, פליה, אונלר, אטיטיוד למתוח ולעבור דאון לאנץ' למטה, למתוח את הגוף יד מובילה ולמעלה ואחורה, קדימה, אחורה, פליה, בלנס, ידיים לחמישית, ולסגור. כל הכבוד. שימו לב בזהירות מהרגליים של הכיסא כשאנחנו מסתובבים מסביב. אוקיי? צד שמאל. מידה ראשונה, הכנה, שניים, עוד שניים מהירים, ועוד אחד, לעזוב, להסתובב, רק על הקרית להסתובב. פליה,
אונלר. אטיטיוד, למתוח ברך, ואטיטיוד, ליה. אנדדן. שניים מהירים, ועוד אחד. עכשיו אל הבר. כל פעם להרים עקב של רגל עמידה. פליה. ואונלר. אטיטיוד. לעבור לאנש למטה, לשחרר את הגוף. ולעלות. קמרה. למטה. פליה. פסה. למצוא את הסנטר. לעזוב את הבר. ולסגור. יופי. מעולה. אנחנו ממשיכים לפונדו. יש לנו פונדו אחד קדימה. מפליה אטיטיוד רונד עד הצידה. אותו דבר אנדדן. פליה אטיטיוד רונד הצידה. דאבל פונדו הצידה. סינגל. סינגל. דאבל ורלה ופסה. ואז הכל אנדדן. פונדו אחורה. פליה אטיטיוד עד הצידה. פונדו קדימה. פליה אטיטיוד עד הצידה. דאבל פונדו הצידה. רונד אנדדן, סינגל, סינגל, דאבל לפליה ומיד לפסה. אוקיי, ככה שאנחנו מתרגלים את העלייה לרלווה פסה מרגל אחת. בבקשה. מי שרוצה יכול לעשות על רלווה. פליה אטיטיוד עד הצידה. מעגל גדול, דאבל. רונד, דאבל פליה, רלווה פסה, והכל אנדדן. לחשוב גם על הטרן אאוט, בעיקר כשאנחנו עושים את הרונד הז'אם. דאבל פונדו הצידה. רונד, פליה, רלווה, ולעזוב את הבר. יופי. צד שמאל, תנסו עם הכיסא שלכם יציב לעשות גם רלווים. בבקשה. פליה אטיטיוד. אפ. פליה אטיטיוד. דאבל הצידה. לאט. רגל עמידה יציבה. פליה רלווה. והכל אנדדן. דאבל הצידה. פליה רלווה. למצוא את הבלנס. ולסגור. מעולה. פרפה. אוקיי? אנחנו נלך קדימה ואחורה, אם צריך תעזבו את הכיסא שלכם. 7, 8. דאבל קדימה, סינגל פליה, גליסד וגליסד. אותו דבר אחורה, דאבל. סינגל, גליסד, גליסד. עכשיו 4 דאבלים הצידה. 2, 3, אחרון לפליה ורלווה פטי בתמן. 6, 7, 8. כמובן, אם אתם לא בטוחים, בלי רלווה. גליסד, גליסד, דאבל, קדימה. פליה, גליסד, גליסד. 4 דאבלים הצידה. 3, פליה, ופטי בתמן. 8, פליה, קופה, אפ. פליה, רלווה פסה. פליה, רלווה אטיטיוד. עוד פליה, רלווה ובלנס. אלונג'ה. ולסגור. אז יש לנו דאבל סינגל פליה, גליסד, גליסד, אותו דבר אחורה. 4 דאבלים הצידה ופטי בתמן. בבקשה. ולסגור, לסגור, אחורה. פליה,
לסגור, לסגור, ארבע הצידה. פליה רלווה. אנד דן, דאבל, סינגל, גליסד, גליסד, דאבל, סינגל. ארבע, פליה. פליה, אפ. אטיטיוד. ואלונג'ה. נכון מאוד. אוקיי, זה קצת מהר, אנחנו ממשיכים לצד שני. בואו נחזור חזרה לפרפה. אוקיי, צד שמאל, לעמוד. דאבל, פליה, גליסד, גליסד, אנד דן. וארבע, פליה רלווה. ואנד דן, פליה. קדימה. ארבע הצידה, פליה רלווה. פליה קודה פיה, פליה פסה. ואטיטיוד, בלנס. אלונג'ה. ולסגור. נכון מאוד. עכשיו אנחנו בדש, אנחנו נעשה את התרגיל קצת עם כיוונים. אנחנו נתחיל אקרטה דרייר. שלוש, ארבע, וקרו איזה דבון. שש, שבע. סוגרים עם סיבוב כדי לעשות אקרטה דרייר. לארבסק, ליה, ליישר. לנשום, לפנשה. לעלות, פליה, להסתובב, פליה, גרנד רונדה שמונלר, פליה, פא דה בורה, ולעשות את הפור דה ברס שלנו על רלווה. מי שיכול, רוצה, להרים קודה פיה, ולהמשיך קמברי אחורה, ואנחנו מיד ממשיכים לצד שמאל, אקרטה, וקדימה קרו הזה. אקרטה, והרבסק פליה, לנשום, פונשה, לעלות פליה, פואטה, פליה, גרן רונדה שמונלר, פא דה בורה, פור דה ברה קדימה, קו דה פיה וקמברה, ולסיים. אוקיי, אז שימו לב לכיוונים שלכם, בבקשה. נתחיל לקרטה. מבט נמוך. וקרו הזה. מסתובבים. לארבסק. פליה. לנשום. ופונשה, תשמרו על הרגל מתוחה מתוחה. פליה, פואטה, פליה, גרנד רון דה ז'אם, פליה, פא דה בורה, ופור דה ברה קדימה, ולקמברי אחורה על קו דה פיה. ופסה, אקרטה, מבט נמוך. קדימה. ואקרטה. לארבס, כל אחד מרים כמה שיכול. פליה, לנשום. פליה, פואטה, פליה, גרן רון דה ז'אם, ופא דה בורה, פור דה ברה, וקמברה,
יופי. גרן בטמן. גם הגרן בטמן יסתובב מסביב. נעשה אנדאור, והשיעורי בית שלכם יהיה לעשות אותו אנדדן. אז יש לנו. קדימה, שתיים, שלוש, סוגרים עם רבע סיבוב. עוד פעם קדימה. שלוש, מחליפים יד. שניים קדימה. ושלושה, הצידה. צד שמאל. שניים קדימה. לסגור עם רבע סיבוב. שניים. סוגרים עם רבע סיבוב. עוד פעם שניים. ושלושה. אוקיי? אל תשכחו. אתם צריכים לעשות גם את האנדדן. בבקשה. לעזוב את הבר. לחשוב על רגל עמידה עכשיו, להחליף ידיים. שלושה הצידה. ואפ. וסובב רגל עמידה. שלושה הצידה. אוקיי. שיעורי בית שלכם, לעשות את הכל אנדדן, זה אומר שמסובבים אל הבר. עכשיו אנחנו נשים את הכיסא בצד, מאחר שכדאי שנעשה גם כמה תרגילים באמצע. אוקיי? כל השיעור עבדנו על רגל עמידה, עכשיו זה הזמן לעשות את הפירואטים שאליהם התכווננו. אז יש לנו, מי חמישית קרוא זה. תונדו קדימה, פליה, פירואט אנדאור מחמישית, סוגר אחורה. תונדו הצידה, לרביעית, פירואט אנדאור מרביעית. תונדו הצידה, לשנייה, משנייה, גם פירואט. ואנחנו עושים אפ, ותומבה, פיקי אנדאור. והכל לצד שני. תונדו קדימה, פליה. פירואט אנדאור מחמישית. תונדו הצידה לרביעית. הכל אנדאור. משנייה. אנדאור. רלווה. תומבה לפיקה אנדאור לעמדק. בבקשה. מי שקשה לו או שמחליק יכול לעשות רק רלווים. אוקיי. פליה, פירואט מחמישית, הצידה, מרביעית, שימו לב גב מוחזק, ארוך, לא לשכוח פוקוס, אפ, ותומבה לעמדק, מי שאין לו מקום שיחזור אחורה, קדימה, פירואט, הצידה לרביעית. משנייה. רלווה. לעמדק. עוד פעם. ופירואט אנדאור. לרביעית. אנדאור. משנייה, אפ, רלווה, ותומבה לעמדק, סוגרים קדימה. רלווה, פירואט אנדאור מחמישית, עכשיו מרביעית. משנייה. לעמדק. כל הכבוד. עכשיו, אחרי שעבדנו על פירואט עם אנדאור, נעשה פירואט עם אנדדן. שימו לב שאנחנו כל הזמן זזים קדימה ואחורה כדי להישאר במקום שיש לנו. רלווה פסה. הכנה. פירואט. אנדדן. תונדו. קדימה. פירואט. אנדדן. צד. אחורה. פיקה, רלווה, פליה, אפ, אנד, פירואט אנדדן מחמישית, ורלווה פסה, הכנה, פירואט אנדדן,
קונדו, קדימה, פירואט, אנדדן, צעד, הכנה, פיקה, קופר, רונד, נמוך, פליה, רלווה, ואנדדן, רגל אחורית עולה לפסה. אוקיי, אפשר לעשות עם סיבוב או בלי סיבוב. תודה. רלווה פסה. פירואט אנדדן. תונדו קדימה, אנדדן. צעד, פיקה, לקופר, רונד, פליה, אפ. אפ מחמישית. רלווה פסה. אנדדן. תונדו. צעד גדול אחורה. פיקה, רלווה, פליה, אפ. ועוד פעם, פסה. פירו את אנדדן. תנדו קדימה. אנדדן. סטפ. פיקה. לקופר. רונד שם. פלייאפ. מחמישית. רלה ופסה. אנדדן. תנדו. אנדדן. צעד גדול אחורה. פיקה. רון, אפ, ופירואט. טוב מאוד, יפה. תרגיל אחרון להיום, אנחנו עושים הכנה לפירואטים גדולים. אוקיי? לאטיטיוד ולארבסק. יש לנו תונדו, פליה, לאטיטיוד. בלי פירואט, רק רלווה, פליה. פדבורה, תונדו, הכנה, לארבסק, פליה. פדבורה להישאר על רלווה, בלנסה, בלנסה, סוטנו, וצד שמאל, תונדו קדימה, שימו לב שאתם מעבירים את המשקל אל רגל עמידה לפני הסיבוב. אלונג'ה פדבורה, תונדו, פליה, רלווה ארבסק, פליה, פדבורה, אנד, בלנסה, בלנסה, וסוטנו. אוקיי? אנחנו נעשה פעם אחת בלי פירואטים, פעם שנייה עוד פעם, מי שרוצה ויכול עם פירואטים. בבקשה. לאטיטיוד, פליה. עכשיו לארבסק. ובלנסה. זה הזמן לחזור אחורה. קדימה, לאטיטיוד, לארבסק, לחזור, שוב, מי שרוצה עם פירואט יכול, להעביר משקל ואז להסתובב, בלנסה. פעם אחרונה. אפ. לארבסק. תודה. מצוין. תודה רבה. עכשיו בשביל לסיים, אנחנו נעשה קידה. אוקיי? נעמוד בחמישית. יד אחת, יד שנייה, פורדברה קדימה, עולים, תונדו אחורה, קמברה, רגל עוברת, פליה, פדבורה, ושוב יש לנו את אותו בלנסה וסוטנו שהיה לנו עכשיו, ידיים יורדות מבפנים כדי להמשיך לצד שמאל, יד יד, פורדברה קדימה, קמברה, פונדו ארבסק, פדבורה, בלנסה, בלנסה, סוטנו, תודה. כל הדרך למטה. תנדו קדימה וקמברה. אפ.
לסותנו. יד אחת, ללוות את היד עם העיניים. לנשום, עבדתם מאוד קשה. פוינט קדימה לקמברה. בלנסה. תודה רבה לכם, היה נהדר, עבדתם קשה. תחזרו על מה שעשינו, תזכרו שיש לכם את הגרנד בטמן שעשינו ליד הבר לעשות אנדדן. אוקיי, ושיהיה בהצלחה, נתראה בשיעור הבא.